כמו שהיא בישלה לנו פה את האוכל. טוב, ליהודה בעלי היקר, חלפו 20 שנה של חיים משותפים, מעין חברות ומעין נישואים. זהו זמן ארוך, מצד שני כאילו חלף יום, ובכל זאת כשנזכרים מהתבגרותנו המשותפת וכבר הגעת לגיל 40. הכרתי אותך בצבא, חייל צעיר, עם מלא מוטיבציה וחיוך מקסים. עם עולם תוכן מעניין ועשיר, הנהגת את שבט הצופים בעיר. קשה לסכם נושא זה במילה, אז יהודה, ממך במחילה, זו הייתה אהבתך הראשונה. בה השקעת היום בלילה את משפחה. המשכת משם בתרומתך לנוער, וללהקת המחול הוספת תואר. היית להם מורה, חבר ואח, התחברת ותרמת גם כשלא היית מוכרח. אני זוכרת לילות וימים כשמהשבט היו מתקשרים, ואתה לכל פונה מסביר פנים. חלפו השנים, המשפחה התרחבה, ואהבתך השנייה למכבי תל אביב לא שכחה. גם אם לא הייתה תמיד אלופה. היית מגיע למשחק עם סעיף וכובע, וכשמכבי ניצחה הרגשת על הגובה. ומי שלא יודע או מי שלא מכיר, מדובר באוהד הכי שרוף בעיר. אחרי שמנינו את אהבתך הראשונה והשנייה, צריך להזכיר את אהבתך הכי גדולה. זו אהבתך לחברים ולמשפחה, גם בקטנה וגם בגדולה. ידך מושטת בכל שעה, לקרוב, לרחוק וגם לשכנה. אמא שלי שלהם חלפו ושלושה ילדים מקסימים נולדו, ולכל אחד מעניק חום ואהבה, מחנך לערכיות, נתינה ומסירות, ולא פחות חשובה המוסריות. כמובן עבורי בעלי היקר, אתה חבר אוהב ובן זוג נהדר, מפרגן, מחבק, מושיט ידך, מאפשר ונותן את כל כולך, גם כשהפתיל קצר ואתה מסתער, הילד שבך לעולם יישאר. אני רוצה לאחל לך הכל מקטן ועד גדול, שתהיה בריא ומאושר, שכל העין יהפוך ליש, שכל חלום שלך יתממש, שיהיה לך טוב ותמשיך לפרוח, להתגבר על מכשול ולקבל כוח. ולנו האחל שנמשיך לאהוב ולחיות ביחד, עם אהבה, הבנה והכל בנחת. ליהנות מהדברים הגדולים והקטנים, עם משפחתנו וחברינו הנהדרים, מאחלת מכל הלב ובאהבה גדולה שלך לתמיד.